שלום חברים וברוכים הבאים על סווטה טרו סופ. אני סווטה. מה שלומכם? הקיץ הגיע, מתחיל להיות חם, ואם יש דבר אחד שאני אוהבת בקיץ יותר מבירה, זה בירה צוננת. תראו מה קיבלתי. טאטאם! איזה דבר חמוד. ומה יש בפנים? דבר עוד יותר חמוד. בירה. 1.5 ליטר של בירה שושנה, עם עין בסוף. המייצרים של הבירה טוענים שיש לבירה הזאת טעם של נאנה, וזה במיוחד בשביל לרענן ולתת תחושה פרשית של הקיץ. אז בואו נבדוק את זה. אוקיי, הצליל נכון. הצבע נכון, זה בירה בהירה, אני אוהבת בירה בהירות. ריח ממש של נאנה, זה ממש מריח כמו שנדי, משהו מאוד פרשי ומאוד מסקרן. טיפה מתקתק, ממש טיפה לפי הריח. טוב, בירה מצוינת, מה אני אגיד לכם? קשה להאמין שזו בירה כי זה טעם באמת של בריזר אפילו הייתי אומרת, זה בריזר טוב כזה, עשיר, עם להבדיל מהבריזר יש איזה טעם של סמיך כזה, וריח מהמם. טוב, אין מנוס, אני אעשה עם זה סבון, למרות שהייתי שותה את הכל, טוב, את הכוס הזאת אני אשמור לעצמי. דרך אגב, מתחת לסרטון יש כל מיני דברים שהם שימושיים. יש לינקים לכל מיני חומרי גלם שאני משתמשת בסרטון. יש לינקים לחברות ולאתרים שמהם אני משתמשת בציוד בסרטון. מה שגם כן חשוב, יש שם רשימה של זמנים של סרטון, ואתם יכולים לעבור ישירות לקטע שמעניין אתכם יותר ולחזור אליו כמה פעמים במקום לחפש בכל הסרטון. אז בואו נכין סבון. אז דבר ראשון שצריך לעשות כשעושים סבון בירה זה להיפטר מהאלכוהול שנמצא בתוך הבירה. כמו שאתם יודעים, אלכוהול וסבון לא הולכים ביחד. איך עושים את זה? צריך לחמם את הבירה, להרתיח אותה יותר נכון, על אש קטנה, עד שכל האלכוהול נעלם. ממש בהתחלה, איך שעוד רק מתחילים לחמם את הבירה, היא פתאום עולה בנפח, ונוצר קצף בכמות מאוד גדולה. בגלל זה אל תחממו את הבירה על אש גדולה ישירות. הקצף שנוצר זה בעצם האלכוהול שיוצא מהבירה, אז פשוט את הקצף צריך להוריד ולערבב את הבירה כל הזמן בשביל שלא תישרף, וככה בערך 20 דקות, 25 דקות על אש בינונית לחמם את הבירה. הנה אתם רואים שנוצר פחות ופחות קצף, הבירה מצטמצמת ונהיית קהה יותר. בערך אנחנו רוצים לצמצם 30-25% מנפח של הבירה. כשהבירה מצטמצמת וכבר אין קצף יותר, אני מעבירה אותה לתבניות סיליקון קטנות ומקפיאה אותה בשביל שימוש בסבון. עכשיו אני החלטתי בסרטון הזה להביא את המתכון של הסבון בסוף הסרטון. כי בתור ניסיון תכתבו מה אתם חושבים, אם זה יותר נוח, מתכון בסוף או בהתחלה של הסרטון. אני שוקלת שמנים קשים, ממיסה אותם במיקרו. את חמת קקאו אני מוסיפה אחר כך לשמנים שהימסתי. מוסיפה שמן זית ושמן קיק, שהם בעצם מקררים את תערובת השמנים, כי הם בטמפרטורה של החדר. עכשיו אני מוסיפה חימר קאולין לבן, אני מאוד אוהבת אותו בסבונים, נותן תחושה מאוד נעימה, וגם שבולשו אלכוהולואידית, לינקים לחומרים האלה יש לכם מתחת לסרטון. עכשיו מעבירה בלנדר, אני שוברת את כל הגושים, הם נהיים אחידים. שלב הבא זה פאזה מימית של סבון, שזה הבירה שלנו בעצם. בירה שבישלנו, בירה ללא אלכוהול כבר,
ותוך כדי שאני מעבירה את הקרחונים ושוקלת אותם, אני שמה לב שזה מאוד מאוד דביק, זאת אומרת יש אחוז גבוה של סוכר בתערובת, בגלל זה היה מאוד חשוב להקפיא את הפאזה. סודה קאוסטית, מי שלא יודע, זה חומר מאוד פעיל, רצוי מאוד לעבוד עם פאזה מימית קפואה, ולהוסיף את הסודה קאוסטית בכמויות קטנות לבירה, כי אנחנו לא רוצים לשרוף את הסוכרים שבתוך הבירה אם נוסיף בבת אחת. לאט לאט אני מוסיפה את הסודה קאוסטית, אני עובדת עם כפפות, אני עובדת עם משקפי מגן, ומונעת מסודה לגעת באור ובריריות של הגוף. לאט לאט הקרחונים נמסים, ואפשר לראות שבירה אפילו משנה את הצבע שלה לכתום. אבל מבחינת בדיקת הטמפרטורה, הטמפרטורה הגיעה ל-41 מעלות, זו טמפרטורה טובה. השמנים ב-35 מעלות, זה אומר שאפשר לאחד את הפאזות. אני מסננת את הבירה עם הסודה קאוסטית, ותראו, נשארים כמה פירורים של סודה שלא נמסו, וכמה חתיכות של סוכר, כאלה חומות. אני לא רוצה אותם בסבון, וטוב שסיננתי את הנוזל, זה מצוין דווקא. מערבבת עם הבלנדר בפולסים קצרים, אני מגיעה לאמולסיה, ובאמולסיה אני מוסיפה שמן טרי לבנדר ושמן טרי מנטה, כי אני רוצה שסבון יהיה בריח שהוא דומה לבירה, הריח של נאנה. מחלקת את הסבון לשלושה חלקים ביחסים 1, 2 ו-2, זאת אומרת מבחינת העיצוב אני מתכננת שחלק אחד יהיה צבוע לקה, אני צובעת אותו עם אבקת קקאו, חלק שני יהיה לבן, שזה טיטניום דיאוקסיד, שלי נמס במים, והחלק השלישי יהיה ירוק עם אסף חיטה אורגנית טחון, צבע ירוק עדין, וכמובן שלינקים יש לך מתחת לסרטון לכל החומרים האלה. אוי, שכחתי סודיום לקטט, טוב שנזכרתי. זה מלח, אפשר להוסיף אותו לכל פאזה, לא חייבים לפאזה מימית, אז טוב שנזכרתי והוספתי. אוקיי, אני מערבבת ידנית, אני שוברת את החתיכות, אחר כך אני אעבור גם כן עם הבלנדר מבהיר לכהה, כי טיטניום דיאוקסיד מתפזר טוב כשעוברים עם הבלנדר. כך הוא מתפזר אחיד ואין אחר כך גושים והוא יהיה צבוע טוב. עכשיו הגיע הזמן לבצע את המזיגה. אני מוזגת חצי מצבע הכהה. אני בעדינות דופקת את התבנית והצבע מתיישר ונהיה חלק. אחר כך אני מוזגת את החצי של הצבע הלבן. אפשר לראות אפילו פה עכשיו שהוא סמיך יותר, טיטניום דיאוקסיד מזרז את הטרייס. אז אני שופכת את הסבון על הספאצ'ולה בשביל לא לחדור לשכבה הקודמת. ירוק, את כל הירוק אני מוסיפה אותו עכשיו, כי זה החלק הקטן, זה החלק שהיחס שלו היה אחד. הוא יהיה באמצע, הוא יהיה השכבה האמצעית. אני מיישרת שוב פעם בדפיקות קטנות, ואז מוזגת חזרה את הצבעים בסדר הפוך. על מנת לעשות את הסווירל בין השכבות, אני משתמשת בחוט, חוט חשמל כזה די עבה. אני מתאימה אותו לרוחב של תבנית, וגוררת ועולה בתוך התבנית מלמעלה עד למטה. יש לכם עכשיו לינק, וגם מתחת לסרטון, וגם עכשיו למעלה, על הטכניקה הזאת, איך עושים, באיזה כיוון מעבירים את החוט חשמל. אחרי שאני העברתי את החוט, אני עושה עיצוב של החלק העליון, עם שאריות של סבון שנשאר לי, פסים קיים בצדדים של התבנית, אחר כך שני פסים לבנים של סבון לבן, ובאמצע אני מעבירה את הסבון הירוק, כי ככה אני מדמה את הפנים של הסבון, כן? כי זה אותו סדר של צבעים שהיה לי בתוך הסבון גם כן.
אוקיי, אני לוקחת צ'ופסטיק או משהו עדין כזה ולא עמוק, מעבירה סביל טיוואני למעלה למטה, למעלה למטה, במרווחים כאלה שווים, עוברת בדפנות של התבנית, מנקה אותה גם כן. זה מאוד סביר כזה ידידותי, וגם אני מקווה שאני אוכל לדמות את הפנים של הסבון עם החלק החיצוני שלו. אני מראה לכם עכשיו את הסבון, הוא יצא מאוד יפה, מריח טוב, היה מאוד נוח למזיגה. אני אכניס את הסבון לתנור מחומם מראש, אני אעשה CPOP, Cold Process Oven Process. ככה הסבון בתנור המחומם יעבור שלב ג'ל באופן אחיד, זה יתרום לצבעים בוהקים יותר של הסבון וקשיחות הסבון. 24 שעות מאוחר יותר אני מוציאה את הסבון מהתבנית, הסבון קשה ומבריק כזה, והוא ממש, החילוץ מאוד מאוד קל, ואפשר לראות שהסבון באמת יצא אחלה. אני לוקחת את הסבון ותוך כדי שאני מוציאה, אם יש איזה פינה או משהו, אני מאשרת אותה. עם קולף כזה ירקות, ישירות מורידה פינות, בשביל שהסבון יהיה כבר מוכן לחיתוך, ולא להוריד את הפינות האלה אחר כך אחרי שאני חותכת את הסבון. אוקיי, רגע האמת, וחיתוך של הסבון, מרגש ביותר לראות מה קיבלתי. וואי, איזה חתיך, תקשיבו, אין דברים כאלה. אני בעצמי לא ציפיתי שזה יהיה כל כך יפה, ושהחלק הפנימי יהיה כל כך תואם לחלק החיצוני של הסבון. הירוק והלבן והחום הם מאוד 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 יפים ובוהקים. אפשר לראות, תראו, יש מין מסגרת חומה כהה יותר מסביב לסבון. זה אומר שהסבון יהיה כהה עוד יותר, החלק החום. זה פשוט הוונילין שבתוך הקקאו עוד לא הסתיים את ההתחמצנות שלו. כשהוא יתחמצן, סבון יהיה כהה יותר. אז עכשיו אני מורידה את הפינות עם אותו קולפן מכל חתיכה שתראה יפה, ושהמראה של הסבון יהיה גמור ומטופח. ואני בודקת אם אני יכולה כבר להחתים את הסבון. לוקחת חותמת, לוחצת בעדינות, ויופי, יוצא מושלם. אני בודקת עוד חתיכה, גם כן אם הפעם אני משפצה אלכוהול על החותמת, בשביל שהחותמת לא תדבק, ויוצא ממש יפה, החתמה פשוט מושלמת. יופי, אני מרוצה, יש לי עכשיו עוד 20 חתיכות להמשיך בטיפול שלהם. עכשיו לגבי המתכון, הנה המתכון הוא מולכם. הפעם אני שמתי אותו בסוף הסרטון בשביל שלא יפריע לנו באמצע. ביי בינתיים, ניפגש בסרטונים הבאים. תודה על הצפייה.